עוגת עקיצת דבורה עם טופי קרמל ואגוזים. עוגה ממש ממש טעימה, מפנקת לכל המשפחה. מתאימה לחג לראש השנה ולשאר חגי ישראל ומה שתרצו. בקלי קלות, ויש לכם עוגה מאוד קלה להכנה ומאוד מאוד טעימה. נסו ותהנו. כך לעוגה שלי אני צריכה 6 חלבונים ו-6 חלמונים, כלומר 6 ביצים שאני מפרידה לחלבונים וחלמונים. אז כך, את הראשון כבר הפרדתי. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, יש לי פה קצת לכלוך, זהו, 6 חלבונים. עכשיו מה שאני עושה, אני מתחילה בהקצפה. אני מקציפה עד שהתערובת מתחילה קצת להלבין לי, ואז אני מוסיפה סוכר. סוכר, יש לי כוס בחד פעמית, כן? כוס ורבע. כוס ורבע סוכר, שזה יוצא 180 גרם למי שרוצה. חשוב בכוסות כאלה, אם מדדתי, כי אחרת אם תשימו בכוס אחרת סטנדרטית, בינלאומית, אז יצא לכם הרבה יותר מתוק ופחות טעים. הקצף שלי כבר קצת הלבין יותר, אני מתחילה להוסיף סוכר בהדרגה, לא את כל הכמות בבת אחת, אחרת זה לא יצא טוב. אני ממשיכה להקציף עד שהקצף שלי תפוח ויציב. אז משהו כמו 2-3 דקות. הקצף שלי כבר הרבה יותר יציב, מאוד יציב אפילו. אז מה שאני עושה עכשיו, אני מוסיפה סוכר וניל או תמצית וניל, מה שיש לכם בבית. מלח, קורט של מלח, זה מאזן טעמים וזה טוב, משהו כמו רבע כפית. קצת אני מערבבת ואני מוסיפה עכשיו את החלמונים.
משהו כדקה שתיים של ערבוב עם החלמונים ביחד, הקצפה. הקצף שלי כבר יציב ויפה. עכשיו אני מוסיפה את השמן בזילוף. שמן הקנולה שלי, חצי כוס, כן? זה היה חצי כוס שמן קנולה, כן? למען צופנו כבדי השמיעה, שהם גם יוכלו להבין איזה חומרים אני שמתי, אז אני מצטערת אם למי שזה מפריע שאני מראה את החומרים, אבל ככה זה צריך להיות, שכולם יוכלו להכין. זהו. העיסה שלי מוכנה, אני מורידה אותה מהמיקסר. עכשיו מה שאני עושה, אני מערבבת קמח. אז יש לי כאן שני כוסות של קמח, שתי כוסות של קמח בכוס חד פעמית, כן? קמח לבן. אני מוסיפה, אני צריכה שהקמח יהיה לי מנופה, אחרת ההוגה יכולה לצאת לי מאוד כבדה. אני השתמשתי בקמח שהוא כבר מנופה, אז הוא קשר לי, אבל אני אעביר אותו עוד פעם קצת במסננת, כדי שאם יש גושים שהעוגה לא תצא לי כבדה. עכשיו, אבקת אפייה, אני שמה כמו כפית, בערך, כן? זה איזה חצי שקית. וקצת אני מנפה את הקמח שלי. שיהיה פחות כבד. אתם יכולים מראש להכין אותו מנופה. זהו. עכשיו אנחנו מתחילים בעטיפה. לערבב בעטיפה, אפשר גם ככה לעשות מין סיבוב של כל הקערה. עד למטה לסובב ולהרים, אחרת יש משקע של הקמח והוא פשוט ישקע לכם למטה ואז תקבלו גושי קמח בתוך העוגה, וזה לא משהו נחמד. להפוך בצורה הזאת, אם יש קמח שהוא מתחבא לנו אז הוא יתפרק עד למטה. הנה, אתם רואים? קצת קמח מתחבא לנו. זהו, העיסה שלי מוכנה. עכשיו מה שנותר לי זה פשוט לשים אותה בתוך התבנית. יש לי כאן תבנית של 26 סנטימטר בקוטר של 26.
אני אזיז את המיקסר שלא יפריע לנו. זאת התבנית. אפשר גם עם תבנית עם בסיס. לי יש פה רינג, אני אוהבת רינג, ככה הוא משתחרר לי בקלות. אז העיסה שלי ככה, קצת אני נותנת לה ערבוב קל לפני שאני שופכת, וככה זה אני מבררת שאין לי ראשי קמח. לשים את כל התערובת, לא להשאיר כלום בקערה, חבל. זה מוריד מהגובה, אם אנחנו נשאיר ולא ננקה אותה, עם לקיקן או מרית, מה שיש לכם בצורה הזו. מי שרוצה יכול קודם לשמן את התבנית עם ספרי שמן או מה שבא לכם, אבל אין חובה. ככה אני מיישרת. לאחר שהעוגה שלי ככה ישרה ואני רוצה לאפות אותה, אז כמובן אני מחממת תנור לחום בינוני, יותר נכון חום נמוך של 160-170 מעלות, ואני הופעה אותה משהו כמו 20-25 דקות, 30 דקות לפי הצורת, עד שהיא יציבה ושאתם נוגעים בה היא קפיצית למגע, ואז אני יודעת שהיא מוכנה. אפשר לבדוק עם קיסם מי שרוצה. אז זו העוגה שלנו נכנסת כרגע לתנור, בקלי קלות יש לנו גם מאוד טעים. אני מכינה עכשיו קרמל טופי אגוזים, אז ככה אני מחממת לי סיר, יש לי כאן סוכר, 3/4 כוס סוכר, 3/4 כוס אני שמה פנימה. יש לי מים, 1/4 כוס אני שמה גם פנימה. עכשיו אני מחכה כמה דקות עד שנוצר לי קרמל בעיר, לא לשרוף, כי אחרת זה יוצא קרמל מאוד מר. אז אנחנו ממתינים שיהיה לנו קרמל. אחר כמה דקות הקרמל מקבל צבע גוון ענברי, לא לשרוף, זה כרגע, אם אני ממשיכה ככה זה שורף את הקרמל. אז כך, אני לוקחת סירופ בטעם מייפל ואני שמה כ-3 כפות, קצת יזיז מהגז שזה לא יהיה לי שרוף. אז 3 כפות של סירופ מייפל, 1, 2, 3. אני מוסיפה סוכר וניל או תמצית וניל, מה שיש לכם בבית. אני מוסיפה מלח כרבע כפית, זה ככה מאזן לי את הטעמים. חלב אני מוסיפה 1/4 כוס. חלב 1/3 כוס, כן? בזהירות, כי עכשיו זה קופץ. לבסוף אני מוסיפה חמאה, צריך 75 גרם, אז זה 3/4 חבילה. אני נותנת ככה לחימה שתימס לי.
אני רוצה להוסיף גם ליקר של רום, או תוסיפו קוניאק, מה שיש לכם, לא חייבים, אבל אני חושבת שזה מוסיף טעם. משהו כמו קף. אז זה קצת יותר מפקק או טיפה. אפשר גם וודקה. החמאה כמעט מומסת. יש לי כאן אגוזי מלך, 100-120 גרם, או מה שאתם תחליטו יותר, אגוזי מלך. אני מוסיפה אותם פנימה. ואני נותנת לזה משהו כמו דקה, דקה וחצי ככה על הגז. וזהו, אני מקררת, ויש לנו רוטב של קרמלים אגוזים, טופי קרמלים ואגוזים. לעוגה שלנו טעימה. אז ככה דקה, דקה וחצי ולקרר את זה. עכשיו, כשאנחנו נרצה לשים את זה על העוגה, יש מצב שהקרמל יתקשה מעט ואז קשה למרוח יותר, אז טיפה לחמם את זה או על אמבט מים חמים, כאילו סיר בתוך סיר שיש מים חמים מלמטה, או על אש קטנה קצת לחמם עד שזה טיפה יותר נוח למריחה, אבל אסור שזה יהיה חם, כן? חמים טיפה זה בסדר, אבל לא חם. אז זה הקרמל שלנו, תכף אני מסיימת להכין אותו. קרמל מאוד טעים, טופי ואגוזים. לקצפת, שני מכלים של שמנת מתוקה, כל אחד 250 גרם. המכלים קרים מאוד, הקצפת מאוד קרה. אפילו יש חלקים קצת מאוד מאוד קרים, טיפה קפואים. זה בסדר, זה יקציף, זה לא ממש קפוא, זה ככה עדיין ניתן להקצפה, זה טוב מאוד ככה. אוקיי, אז זו השמנת שלנו. עכשיו, לבפנים אני מוסיפה כוס של חלב. חלב כוס. יש לי כאן חלב וניל, אבל זה לא משנה, תשימו חלב רגיל. אינסטנט פודינג וניל, חבילה אחת. וסוכר, 6 כפיות. 1, 2, 3, 4, 5, 6. עכשיו את כל זה אני מקציפה לקצפת יציבה. בהתחלה לאט. ואני מגבירה. הקצפת שלי כבר יציבה והיא מוכנה לשימוש. עכשיו אני רוצה להכין את הסירופ סוכר שאני ארטיב את העוגה. אז כך
אני לוקחת סוכר. שלושת רבעי כוס. שלושת רבעי כוס סוכר. אני ממלא את הכוס הזאת במים, כוס וחצי של מים אני ממלא כאן. כוס וחצי. אני מוסיפה ליקר מה שאתם אוהבים, או ברנדי או רום או תפוזים, לי יש כאן רום, אפילו וודקה מתאים. אז שתי כפות, עוד טיפה. אני מערבת עד שהסוכר נמס לי, וזהו, זה הסירופ שלנו להרטבת העוגה. מי שרוצה יותר רטוב אז שיוסיף עוד טיפה של מים, וזהו, תכף אני אתחיל לעבוד עם העוגה. זו העוגה, אני כבר הוצאתי אותה מהתנור ושמתי במקרר ככה שהיא תתקרר שאני אוכל לעבוד איתה. עכשיו מה שאני עושה, איך מצפים את העוגה, פשוט כך, לוקחים פלטה ומושכים את העוגה מהנייר שלה, אפינו על הנייר כמובן, ומצמידים את הפלטה ככה לדופן בין העוגה לרינג. למי ששם עם בסיס של עוגה, בסיס שיוצא, אז פשוט לשחרר מסביב לדופן ולהרים את הבסיס. זאת העוגה. עכשיו מה שאני עושה, אני רוצה לחתוך אותה. הנחתי אותה כאן על, אפשר או על הבסיס של העוגה, או איזה מגש או צלחת. אני משתמשת בסכין ארוכה ואני פשוט מתחילה לחתוך בצורה הזו, מנסרת עד פנימה. זהו, קיבלתי שתי עוגות חמודות מוכנות לעשייה. עכשיו מה שעושים, פשוט לוקחים או מגש שהעוגה אמורה להיות עליו, או את הפעמון של העוגה, מה שאתם רוצים. תחילה אני רוצה להניח קודם את החלק התחתון של העוגה על צלחת הגשה, זה כבר יהיה לי מוכן להגיש, ככה אין שום בעיות. אני מרטיבה את העוגה בסירופ שהכנתי. מי שרוצה עם מברשת, אבל ככה עושים בקונדיטוריות, אז אל תגידו לי, וואי, זה לא נעים, לא זה. ככה בקונדיטוריות עובדים, אני עבדתי שנים, אני יודעת. ככה יש יותר רגש להרטיב. איפה שהמברשת לא מרגישה, המברשת לא יודעת איפה הרטבתם ואין לה חוש לדעת איפה חסר. עוד טיפה. זהו. זהו, הרטבנו את העוגה. עכשיו אנחנו עוברים לקצפת. הכנו את הקצפת כמובן, שמתי אותה במקרר, אפשר להכין מראש את הדברים ככה שזה יקל עליכם. מה שאני עושה, אני לוקחת מהקצפת, לא את הכל, כי אני רוצה להשאיר לי קצת לקישוט. בוא נגיד שאני אקח טיפה יותר מחצי. מי שרוצה יכול להכין את העוגה הזאת בתוך רינג עצמו, להכין, לשים את הטורט בתוך הרינג, לשים את הקצפת ליישר, להניח מעל שוב את הטורט
ואז ככה יוצאת לו עוגה מסודרת, משתחררת לו יפה מהרינג, ישרה, אבל לא חייבים, אפשר לעשות אותה ככה בצורה פראית, זה גם מאוד יפה. עוד טיפה אני שמה, עכשיו אני לוקחת את העוגה ואני שם אותה כך, עכשיו אני רוצה להרטיב אותה וקצת למעלה זה קשה, אז ניתן לקחת קיסם ולדקור אותה קצת שהיא תהיה, הסירופ ייכנס לנו ביתר קלות, אז אני לוקחת קיסם טיפה, לא חייבים. עכשיו אני ארטיב אותה עם הסירופ שלנו בקצה, להרטיב היטב כי תמיד הקצה הוא מקום שיותר מתייבש באפייה. עכשיו יש אפשרות, מי שרוצה מסביב ככה לעשות קצפת, ככה למרוח אותה מסביב, אבל לא חייבים. אני אראה לכם למעלה, אני לא מורחת למעלה, אני רוצה לשים את האגוזים שהכנתי. אז לוקחים קצת קצפת ומתחילים אתם יכולים לצפות עם שכבה יותר רבה אם אתם רוצים, או פשוט כך, וניתן ככה לשים מסביב אחר כך קוקוס או אגוזים ככה שקצצתם אותם דק, מה שתחליטו. זאת העוגה, כעיקרון לא רוצה להכביד על הקישוט. עכשיו יש לי את האגוזים שאני הכנתי קודם, האגוזים המסוכרים, ככה טופי קרמל, מאוד מאוד טעימים. מורחים את הקרמל למעלה, משאירים שוליים כשל סנטימטר וחצי. את שאר הקצפת מכניסים לשק זילוף עם צינטר כוכבי ומזלפים מסביב טבעת יפה בצורת כוכבים.